אלעדו. כן, שלום. למה אתה לא רוצה לדעת אם זה בן או בת? הכל אנחנו יודעים, זה איך התינוק נראה בדיוק בפנים עכשיו. מתי הוא יוצא פחות או יותר. לפחות שתהיה הפתעה, לא? אבל אנחנו לא יודעים באמת איך הוא נראה, או היא נראית. אנחנו לא יודעים את האופי שלה או שלו, מה הוא אוהב, מה הוא לא אוהב. כל הפתעה. אני מסכימה מה שאתה אומר. ככה אני. ככה בדיוק? כן. כל הזמן עושה רק מה שאתה אומר. ולמה? לך מלון? כמעט כמו חדש. כן, הוא עדיין בסדר? אז הבדיקה יום חמישי, אתה מתרגש? באמת שכן. אתה תבוא? לא יודעת אף בדיקה. כל סוף אני אראה אותו, לא? פעם אחרונה שראיתי אותו בבדיקה, הוא היה... בן חודשיים? לא כלום, הוא היה בגודל של שרימפס. הגיע הזמן. זה מה שנראה אותו. יש לו יתרון עליי, הוא מכיר אותי, כי הוא כל הזמן שומע אותי. והוא לא מדבר, אני לא שומע אותו בכלל. עכשיו יהיה לי קצת יתרון גם אצלי, שאני אראה אותו. עוד מעט אתה גם תרגיש אותו קצת. אתה שהוא יתחיל לראות? אתה יודע באיזה שבוע אני? באיזה שבוע? 23, לא? 2. 22? כן. כל שבועיים בשבוע 22? לא. מה לא? את יודעת באיזה שבוע את? אני משנה את דעתך כל הזמן. לא. יש לך עוד משהו להגיד? יש לך עוד משהו להגיד? משהו להגיד? דירה נחמדה, לא? מי? הדירה נחמדה, לא? מה אנחנו נעשה היום בערב? סקס פרוע. או בכל ערב. שאלה דירה. מה? זה לילד. שידעת האמת. הוא מרגיש. נראה סרט אלעד. אתה אוהב לראות סרטים? סרטים זה נחמד. לפעמים יותר טוב מהמציאות. אתה מאוד דרמטי כיום. אתה מאוד דרמטי כיום. סרטים מצלימה בפרצוף. אבל אתה לא מסתכל על המצלימה בכלל. רוצה שאני אחתוך לעצמי את האצבע? את רוצה גם בננה? זה הכל? לא ידעתי, תשאל הילד. הילד רוצה בננה? כן?
תראי איזה בנה צהובה. אז מה אתה אומר על סרטים? מה אני אומר על סרטים? באיזה הקשר? סרטים זה כיף. כיף. מה יותר כיף מלראות סרטים, תגידי לי. תפוח גם מה אתה רוצה? כן. אני אוהב עכשיו, אוהב גם. מה יותר כיף מסרטים? הצגה? כן. גם תיאטרון זה כיף, אבל יקר. מה קשור ליקר? אבל למה הלכת ללמוד סרטים ולא הצגה? לא תיאטרון? תיאטרון זה קצת של פעם, לא? סרטים הכי כיף. למה הלכת ללמוד סרטים? מרגש אותי. מרגש אותי סרט טוב. אז למה פשוט אתה לא הולך לסרטים רק? למה הלכת ללמוד את זה? זה להתרגש כל הזמן. אתם כל הזמן רואים סרטים? בלימודים? כן. לא. אז? זה מה, איך את אוכלת את זה? פרוסות. פרוסות לך. אתה שמח שהלכת ללמוד את זה? מאוד. כן, החלטה טובה. מבחינתי כן, אני לא יודע מבחינתך. מבחינתי החלטה מעולה. מדברים עליך עכשיו. החלטה מעולה. כן? כן. בשלב הזה של החיים שלי, יש לי הרגשה של להתעסק בסיפורים. זה... מאוד מעניין, מאוד מעניין, ואחד הדברים הטובים שאני יכול לעשות עם החיים שלי. סיפורים, סיפור זה דבר מרתק, יש איזו עוצמה. לא חושבת? נראה לי שזה אחד הדברים היחידים שיכול... לא יודע, להקסים אותי יותר מ... אפילו מהטבע. זה סיפור. כל החיים זה סיפור, לא? זה תסריט. אתה חושבת? אתה סודק. שאלה באיזה סרט אתה חי? חזרת לפילוסופיה? בוליוודי או טורקי? בוליווד. בוליוודי, כן. מי אוכל את כל הפירות האלה, מאמי? אנחנו. אנחנו? זה אפקטים? לא. וואו. טעים קיווי. כן, קיווי מאוד חשוב לילד. קיווי זה דבר טעים. כן. איזה סיפורים אתה תספר לילד? מפחידים.
תספר לו. סיפורים על ה... על הטוב. האנשים טובים. אמנם זה סיפורים קצת משעממים, אבל... גם חשובים. הסיפורים אמיתיים? לא דווקא. גם אם הוא אמיתי, אז... דעת. שנים אותו. לפי הצורך. את מראיינת דינמית מאוד. אני מנסה שתגיד מה שיש לך, מה שאתה עושה להגיד, אני לא עושה להפריע. מניפסט. כן. אתה איש של סיפורים. לא צריך לשאול אותך שאלות. כן, אבל אני... סיפורים שלי בקולנוע. באיזה שנה? באיזה שנה? זאת השאלה. מה אתה רוצה לעשות עם הסרטים שלך? לאן אתה רוצה להביא אותם? כפר סבא. זו? קיו, איזה טעים. לאן אני רוצה? אני רוצה להביא אותם לאנשים פה במדינה. למה? כי אתה תעשה סרטים יותר תרבותיים? תרבותיים? מקומיים? נראה לי שכן. אם יש מזל, הסיפור המקומי שלך הופך להיות אוניברסלי. מה המסר שלך שאתה לא עושה להעביר? מסר? המסר שלי הוא פשוט מאוד, את יודעת מה? מה אני חושב? אני חושב שכל האנשים שואלת אותי מה המסר ואז מצלם את המקרר? לא. זה השלב שאת צריכה לעשות קלוזאפ. שואלים לך מה המסר. אני עושה קלוזאפ לתמונות שלך. אוקיי. המסר שלי... כן. שכל האנשים זה אותו דבר. יש אנשים שלא מבינים את זה. הם לא מבינים. הם חושבים שבגלל מישהו יש לו עיניים כאלה, או כאלה, אז הוא משהו אחר. המסר שלי הוא מאוד פשוט, שכולם אותו דבר. כולם מאוד מאוד שונים, כמובן. אמרתי לך את זה. פתיתי שלג. פתיתי שלג, אנחנו נראים לנו כולם אותו דבר. נכון? אבל אין שום פתית שלג שדומה לרעהו. חבר שלו. הם מאוד מאוד שונים, אבל הם אותו דבר. הם כולם מים קפואים. ולמה אתה עובר את המסג' הזה? יש מלחמות? יש רמות בין האנשים? מה יש? מעמדות? אני, כן, אני משאירים. למה אתה רוצה להעביר את המסר הזה ולא מסר אחר?
לא יודע.